זה לא עושה אותו פחות חשוב להקשיב כמו אימון למוח. אתה כל הזמן חוזר לדברים, גם אם אתה יודע אותם, זה לא בגלל שאתה לא יודע אותם, אלא בגלל שאתה מאמן את השריר הזה, מוח, לעוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. אתה עושה את זה בספורט, אתה עושה את זה בצבא, אתה עושה את זה באימונים. תשמע, אני בקנדו, כל אימון קנדו מתחיל בתנועה הכי בסיסית שקיימת, שיש שם אנשים שעושים את זה 20 שנה. הם עדיין מגיעים כל יום, 3 פעמים ביום, ומתחילים בתנועה הכי בסיסית שקיימת. וזה בדיוק את אותו דבר. אז העובדה שזה לא חדש, אחד זה טוב, זה אומר שאתה יודע וזה מצפה לזה, אבל מצד שני, עדיין העניין הזה שזה לראש, הוא מאוד מאוד חשוב בשביל להדגיש, וככה לנפנף את האבק מהקונספט הזה של אני צריך ללחוץ קדימה, אני צריך ללחוץ קדימה, אני צריך ללחוץ קדימה. מבחינת היכולת לקבל את ההלוואה, האישור המקדים, לא, אני מגזים, אני אומר אין לו אישור, זה איזושהי אינדיקציה ראשונית שהלווים יכולים לקבל כסף, אבל זה לא מחויבות של הבנק. כאשר נחתם החוזה ומתחיל הפרוסס ובאמת עושים אפליקיישן, בקשה, פותחים תיק, מה שנקרא בארץ, לפתוח תיק להלוואה, הבנק עושה איזשהו פרוסס, ומגיע להחלטה האם לתת את ההלוואה או לא, וכשהוא מקבל את ההחלטה לתת את ההלוואה, הוא מוציא מכתב התחייבות לתת את ההלוואה, זה נקרא קומיטמנט. אז כשאנחנו נמצאים בתהליך של מכירה ללקוחות שהולכים עם הלוואה, זה מה שאנחנו מחכים, שהם יביאו לנו את הקומיטמנט לטר, את המכתב התחייבות מהבנק, וזה אומר שהבנק עשה את הבדיקות שלו והוא מוכן לתת להם את ההלוואה, ובשלב הזה אנחנו בדרך כלל יכולים ללכת ולקבוע קלוזינג, ואז למעשה לפני החוזה הוא כבר היה עובר על הניירת ואומר לנו מה הסיכוי של אותו קונה לרכוש את לקבל הלוואה, ואם הוא אמר תשמעו, וזה עוד פעם עניין של ניסיון ועניין של יחסים עם המורגג' ברוקר, אם הוא אומר לי תשמע טל, אני יכול לאשר אותו, אז סביר מאוד שהוא יאושר, אז אני מרגיש בנוח לקחת את הסיכון הזה של ה-90 יום. ואם הוא היה אומר לי, תשמע, אתה אין לו סיכוי, אז לא היינו חותמים חוזה, ככה היינו נזהרים, לא להתעקע. אז לא מוצא חוזה לכל בן אדם שנותן לך הצעה, בטח אם הוא רוצה הלוואה. זאת אומרת, אין שום בעיה, תן לי את הפיננסינג, אני רוצה לשלוח את כל הניירת שלך למורגג' ברוקר שלי, בקונדואים בניו יורק, לא יודע כמה זה מקובל במקומות אחרים, הרבה פעמים גם מופיע סעיף שאם אתה לא מאושר, אתה חייב לעשות אפליקיישן עם ה-Designated Mortgage Broker, כי הוא זה שבדק אותך מראש, אנחנו שמחנו על המילה שלו. אתה רוצה, העורכי דין, גם אתה חייב לזכור, גם מהצד השני דרך אגב, יש להם איזשהו אלמנט מחויבות שנותן לך ביטחון. כי תאמין לי, הם דואגים לרישיון שלהם יותר מלכל דבר אחר, רובם לפחות. אוקיי? אני לדוגמה, ברוצ'סטר מקובל, ובחיים זה לא יקרה בניו יורק, שאם יש חשבון מים שלא נסגר, העורך דין של הקונה, של המוכר, אומר זה באחריותי. האם זה משהו שהייתי לוקח מקונה רגיל? לא, אבל מעורך דין כן. הוא נותן לי איזה שכבת ביטחון בגלל המחויבות שלו לעשות את הדברים בצורה גם לגבי. אז לא הייתי מוותר על העניין עם העורך דין. אין אסיימנט של הלוואה פרטית לבית פרטי, זה לא קיים אסיימנט של הלוואה. אסיימנט של הלוואה קיימת רק במקרים של נכסים שהם קומרשל וגם לא בכולם. אז כל הסובג'קטד טו, ואני לא זוכר מי כתב על זה, כל הנושא הזה הוא לחלוטין, אין לזה שום בסיס חוקי לעשות אותו, למעשה המוכר, לא אתה, המוכר מפר את ההסכם שלו עם הבנק, ובכל רגע נתון הבנק יכול לבוא ולעשות לך פורקלוז'ר על הבית. האם מספרית אתה יכול לגרום לזה לעבוד? התשובה היא כן, ברור שכן. גם אתה יכול לעבור באדום ושלא יתפסו אותך. לרוב, דרך אגב, פעמים שאתה תעבור באדום לא יתפסו אותך. אבל האם אתה יכול לבסס את הנהיגה שלך לעבור באדום? אתה יכול לצאת מהעסקה, אבל אתה רוצה שיהיה איזשהו אלמנט, עוד פעם, זה גם עוד פעם מאוד מאוד תלוי באיך מוגדר החוזה.
חוזה שלא מוגדר כלום, בעצם אתה משאיר את זה לפתוח. אז הם יגידו, רגע, הוא התחייב למכור לנו והוא לא עוזר, הוא נתן לנו את זה באיזשהו מצב, והמצב הוא לא מה שזה. אז יש לזה איזה שהם ניואנסים שאתה רוצה, הרבה פעמים זה מקובל במה קורה אם אתה צריך סיור חדש. אז אני אומר, זה נכנס לניואנסים, ניסיתי להעלות את זה יותר בנושא כללי, ולא להיכנס למקרה הספציפי שלך. כמה, אם אני צריך לחדש סיור, כמה אני מחויב להשקיע? סיור, לדוגמה, ברוצ'סטר, אתה חייב לתת את הבניין עם סיור. יש כל מיני חוקים. אז אם צריך לחדש סיור לפי התאריך קנייה, אני חייב לתת סיור. מצד שני, אני לא רוצה שהסיור פתאום יעלה לי 12,000 דולר, והעסקן לא תהיה לי כדאי. זה שאני אומר, זה ניואנסים בחוזה של האם אתה צריך את הסעיף הזה או לא. אוקיי. אז זה ההבדלים ב-on or about, זה הבדל חשוב וניואנס חשוב, לשים לב אליו, לשים אליו לב. באמת נושא חשוב, לא, אני לא אומר את זה באיזה. עכשיו אני אגיד לכם עוד משהו, וזה משהו שלמדתי בדם נקרא לזה, אבל במיוחד שאתם עושים עסקאות בארצות הברית. בארצות הברית, עורכי דין של חוזים, בטח נדלן, הם לא עורכי דין שייצגו אתכם בבית משפט. אוקיי? הם מבדילים פה בין עורכי דין שכותבים את החוזה, לבין עורכי דין שצריכים להגן עליו אחרי זה בבית משפט, שנקרא litigator, או litigation attorney. אז אם אתה תלך, נגיד, עכשיו והסתבכת באיזושהי עסקה, ויש לך את החוזה ואתה אומר, אוקיי, אני צריך ללכת איתה לבית משפט, העורך דין שלך יגיד לך, רגע, אני לא litigator, אני לא עושה את זה. לך תמצא litigator שיעשה את זה. מה הקטע? הניואנסים המשפטיים של litigator ועורך דין של נדלן, הם ניואנסים שונים. בגלל הביטחון, אתה יודע יותר, את יודעת יותר, אנחנו מרגישים יותר בנוח במה שאנחנו עושים, הביטחון העצמי שלנו עולה, והוא גם יוצא החוצה. אז זה גם בשבילנו ברמה שלנו, אבל זה גם משפיע על אחורה. כשאנשים יושבים ומסתכלים, הם אומרים, וואי, הבן אדם הזה יודע על מה הוא מדבר, יותר קל לנו לשכנע אותם, לעבוד איתנו, בין אם זה משקיעים ובין אם זה בנק, אנחנו כבר נדבר על נושא של בנקים, בין אם זה גם משקיעים ובין אם זה בנקים, ובין אם זה גם מוכרים וקונים. אם אני יודע ואני שולט במה שקורה ואני מדבר, זה עובד, הם אוהבים, אנשים אוהבים את הסמכותיות של ידע, אז צריך לקחת את זה בחשבון. בגלל העסקאות, טכנית, אני יודע יותר דברים, אני יכול לעשות יותר עסקאות. כי דיברנו, אני לא זוכר אם זה בסיבוב האחרון או לפני זה, שעסקאות הן לאו דווקא מחיר, יש עוד דרכים להרוויח כסף בעסקאות. לא שאני פוסל קורסים כשיטה, אלא אני חושב שהיום, ואני לא מכיר את כולם, הקורסים לא מקנים את הכלים הנכונים בעיניי, או לפחות הקורסים שאני יודע, יכול להיות שיש קורסים שכן. שזה, ואתם יודעים את מה אתם כבר מכירים מספיק על הזמן את מה שאני חושב שהוא החשוב, שזה נושא של שיווק ומחירות, קורסים שהקורס שעוסקים בנושא של איך למצוא עסקה ואת החשיבות של להיות מסוגל להוציא עסקאות לבד, את העומק של איך אני מתעסק עם נדלן ואיך אני משכלל את הכלים שיש לי, והם בעצם מסתכלים מנתחים את הדברים שהם הדברים מתמודדים עם הדברים היותר קלים של שכר דירה הוצאות, שזה בעיניי הוא החלק הפחות קשה ומסובך, ופחות משמעותי, כי יחסית קל לאסוף אותו. אז הוא מופיע בשארק טנקס, מי שלא מכיר את דיימון ג'ון, הוא קליבר בתחום האופנה, והוא כתב ספר על היתרונות של של אנלי, ברוק, to be broke. והכוונה היא לא ברוק מבחינה פיננסית, אלא מה שזה לא יהיה, ידע או כסף או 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 זמן, מה היתרונות. והרעיון הכלי זה שהעובדה שחסר לך גורמת לך למצוא פתרונות יעילים. אז אם חסר לי כסף, אני אמצא טריקים לעבוד בהם, ומה היתרונות של העניין הזה, שעל פני מישהו שאולי יש לו את זה. לכל דבר יש יתרונות וחסרונות. אם אני אין לי כסף, אז יש לי יתרון שאני צריך להיות יותר יצירתי, ואולי אני אמצא דרך חדשה לעשות דברים.
אז לכל אחד יש את את היתרונות, והוא מדבר על על הנושא הזה של היתרונות של העובדה שאין לי דווקא, ולא על חסרונות, וזה מאוד מאוד ספר חשוב, ואתה באמת גם מהסיפור שלו, שהוא התחיל מכלום, איך זה עובד ואיך זה, איך לנצל את זה.